לקראת העונה החדשה של It Girls שאוטוטו עולה. הכתב האמיץ שלנו, דניאל הרשקוביץ, פילס את דרכו כדי לשמוע מה שלומה של הרווקה הטריה אדל בספלוב ועל הקשר של הבנות למשפחת קרדשיאן. ולשי מיקה. להקרנה החגיגית של העונה החדשה של It Girls הגיעו לא פחות מ-600 בנות מכל הארץ. אנחנו ירושלים. רמת השרון. חיפה. אילת. חיכינו לזה ממש. חיכינו כל כך הרבה כבר מהעונה הראשונה. זה טירוף. אין. מושלמות. מיד אחרי הקרנת הפרק הראשון עלו לבמה כוכבות התוכנית. דנה, אדל, קים ואבישג. קבלו את הבנות הכי אורחות שיש. בזמן שהבנות מנופפות למעריצים, פגשנו סוג של איט בוי. הסטייליסט גילי אלגבי עם הוורסיה שלו של מה זה אומר להיות איט גרל. תקני הרבה, תאכלי מעט, חסות, המון חסות לאור הפנים, זה מותח. מיץ לימון לקיבה, זה מחזיק את הבטן. תהי יפה, תסבלי, עקבים, תוספות, ריסים. דונטלה ורסאצ'ה. עוד שגם אתה בתוך תוכך מרגיש שאיט גרל. אני לא יודעת, אני איטגר. אילי, אם לא אתה, אז מי? אז מי? אז מי? וואלה, כן, קצת. כמעט שנה חיכינו לעונה נוספת לתוכנית שעשתה המון באז, ועכשיו כאמור זה קורה. איטגר, שתיים! וואו! בהצלחה. לא, לא, ימלא. זרי. מה? נו, באמת. הנה, הנה, זה... לא, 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 לא לעשות ככה, אדל. לא, לא. היום אנחנו בהשקה של העונה השנייה, שאגב זו פעם ראשונה בתולדות מדינת ישראל שזה לא הקרדשיאנס שחוזרים על אותו קאסט בתוכנית. ספרו לי מה זה שונה מאיט גרלס אחת. ההבדל בין אחד לשתיים זה שפשוט בשתיים רואים שיש הרבה פחות מעצורים. אני השתחררתי, זה כן. נכון, נכון, כי היא מאוד מאוד השתחררה. אני חד משמעית נשארתי אותו דבר. לא מעניין אותי מה את חושבת, מה את חושבת וגם מה את חושבת, לצערי. אני לא בן אדם בריא. כן, כי אם זה נכון? כן. זה לא השתנה כלום, אותה פסיכופתית. פרק הראשון הוא פרק לא נעים, בגלל זה גם לא הבאתי אף אחד מהמשפחה שלי. בטח שמתם לב לזרע החגיגי של אדל. יש לכם ניחוש אחד מה הסיבה. הרבה יותר אכפת לי מזה שיש לי יום הולדת. די, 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 אל תמעיטי בערך היום. פשוט הרבה יותר מעניין אותי היום הולדת שלי. חזאי. הייתה אחרי שלי אחר כך שיחה מאוד מאוד צפופה, לא רק על היום הולדת. אוקיי, איזה צפופה. למי את חוגגת את היום הולדת? אוקיי. למי אני לא חוגגת את היום הולדת? מזל טוב! יאי! היום... לא, לא, זה מחר! מחר יום הולדת. אל תעשו לי מנחוס, בסוף אני אמות היום. אז לפחות שרנו לך, את מתה ושרו לך. אתה לא תשכח אותי, מאמי. אני יכול לשכוח אותך. בחיים. השבוע גילינו שאדל ומאץ' כבר לא. מי שאדל נטשה עבורו את הפרויקט המשותף לניו יורק בעונה הקודמת, הפך לאקס. אבל זה לא מה שיוריד לה את מצב הרוח. אני רוצה להגיד לך שלעולם לא הייתי מאושרת כמו שאני עכשיו. זה אומר הרבה, לא? עכשיו יעמדו בתור מלא מלא בנים, תספרי לי על הסינון. איך את עושה סינון? אסלי, תכף, את רוצה נראה לך? הגברים החסומים אצל אדל בוואטסאפ. מספיק? כדי לה... למה חסמת? פחות בא לי קשר. פחות מעניין אותי. זה שטויות. אין מה לעשות, לא בזמן הקרוב, זה כרגע ממש לא מעניין אותי. אז תספרי לי מה את מחפשת בגבר. אני כרגע לא מחפשת כלום. בנים דו ועת, לרשום. קלים. לא, אני פשוט ממש רעה עכשיו. אני גם מאוד טעונה, אז...